יורד ונואם. הבאים יוצאים וחושבים שהכל שלהם. 10 מכות נשמה לא אני, זה אתה תקבל. זה אתה תקבל. תקשיב, עוד מעט יבואו שוטרים, אין לי זמן להסביר. סיפרתי לך כמה שקרים, חיכיתי שתגיע לגיל. תשמור על אמא שלך בשבילי, טוב? ואגב, אתה יהודי. מה, כאילו, לא שמת לב שתמיד מסקרן אותך כמה אנשים מרוויחים? ואל תשכח אותי, אני אשלח מכתבים. אל תפתח אונלי פנס, אם כן בלי הפנים. זהר מסמים, אלא אם כן זה משהו וואו, כן? הכל סט וסטינגס. ואל תכנס לי לבית האח, תהיה אח בכיר. אל תסתפר אצל עוזר ספר, זה סתם איש. אם מישהו מציע לך סוכריות ברחוב, לך איתו. וואלה, זה בן אדם יש לו סוכריות. סתם. רציתי לוודא שאתה מקשיב. ואל תהיה לי נופל לסיסמאות. אין הביישן למד. הביישן למד. הוא לא מזיין, אבל למד הוא למד. אוהב אותך ילד. איזה מישהו אמר לי, תיעלם תתחבא, נסה להיות מישהו אחר. מאז אני רק בקאונטדאון, הזמן שלי הולך ואוזל. ניסיתי לבוא לתקן, שיניתי את השם לג'ייסון דייביס, אבל fuck that shit. קוראים לי שם טוב. הם קוראים לי שם טוב. מקווה שהספקת לישון. איפה האקדח? זה הדרכון שם מתחת. מה זה, דפקת פה נוד? נוד של מרדף, הייתי בלחץ. איפה האקדח? אל תחטט לי, הבן של זונה. יש לך מכונה, אני אעשה קרחת. עזוב, זה לביצים שלי, אל תיגע. נו, אז מה? אני אומר בשבילך. מה, אתה ניגל? מה? מה, אתה ניגל? אתה ניגל. למה, אתה לא ניגל אבל? החוק זה ראש ניגל מביצים, סבבה? ראש ניגל מביצים, לא ביצות ניגלות מראש. נכון. לא, הנהג עם הביצים הקדושות. אבל די. סגבר, מה קרה לך סגבר? ילד קקה בן סנה, תלחץ את הגז, סגבר. לא הבנת את הקונספט שמרדף, סגבר. זה תמיד אותו הדבר, בכל מרדף שולחים לי איזה דפר אחר. מסתכל בדרכון, מה זה תמונה של AI ומה זה השם הזה. הוא גיל לייזי לז, צריך לדלג בין גבולות עם זה. שאלו שאלות, הם ירימו גבות, הם יבינו ש קוראים לי שם טוב אבי. ברוך, הרבה יוצא לך לברוח? יוצא לי, כן. אם יש עוד עבודות כאלה, אני אשמח, אחי. סבבה. היית גם אמרו לי 5 בבוקר, ישר התייצבתי, יש הרבה לא לוקחים עבודות כאלה בכלל. סבבה. אני יכול להגיד לך משהו, ואתה מבטיח שאתה לא נעלב? אם תגיד לי משהו מעליב, אני אעלם, אחי. אז לא משנה על זה. מה, זה הריח פה? לא. אני בקיטו, אחי. לא, זה לא הריח פה, מה, אני מדבר מלא? לא, זה לא קשור. כן, הייתי מעדיף, נגיד שנשמע רדיו בנסיעה או משהו, אבל סבבה. אמרו לי אתה זמר! חשבתי תשאיר משהו. אני אמור לשיר לך, בגלל שאני זמר, אני אמור לשיר בזמן שאני לי בורח אמרו מהארץ. זמר, מהמשרד אמרו לי זמר. איזה משרד, אח שלי, משרד. אמא שלך ענתה שם על הטלפון. מה הבעיה בזה? מה הבעיה בזה? כשמתקשר לנהג שוט, אני רוצה לדבר עם הנהג עצמו, אני לא רוצה לעבור דרך אמא שלו, כאילו, שלום דרק בבית, זה לא נעים. טוב, האמת זה הריח פה. לא היה לי נעים להגיד לך, אז הלכתי מסביר, אבל תשמע, זה קיצוני. אני באוטו, אחי. אבל תגיד לי אמא שלך שאמרתי את זה. סבבה. שמעת לי אחלה בן אדם. קוראים לי שם טוב אבי. קוראים לי שם טוב אבי. אתה יודעת מה זה להיות רדוף כל החיים שלך. כל הזמן להסתכל מעבר לכתף, כל הזמן עיניים בגב. סבא שלי ברח, סבא רבא שלי ברח. אולי זה ב-DNA שלי, את מבינה? אולי כל מה שהגוף שלי יכול לעשות זה לברוח.
כאילו הברירה הטבעית השאירה רק מי שיש לו את העיניים בגב הזה. בסדר, כל העם יש לו את העניינים שלו, לא? אני יודע מה עבר על העם שלך. איפה את בכלל? בחיים לא דיברנו. אוקיי. לא מדברת שום שפה, אה? את פאקינג גאונה, את מבינה את זה? את מבינה שאת פאקינג גאונה? בא לי לנשק אותך, אבל לא בא לי שאחרי זה יהיה... גם רק שנו פה. אוקיי. You go food. You go bring. אוקיי? Food. You bring. You see coconut? Bring. אוקיי? I rest. אוקיי. אוקיי. What? Where can I, food, בסופר. אתה ביהוד. יהוד? איזה יהוד? יהוד, אחי. ברוכים הבאים ליהוד, שים לו שטיח אדום, גבר תדליק לו את הדוד. ותשכון אלת המגב לצידו, זה כך כתוב. בונה אורח דגול, לא תעשי קולולו. סוף סוף השליח, בתנו לי הללויה. הכל פה פסלים שלך, אתה מינימום בודה. מינימום מי? בית חולים, פארקים, פאבים, הכל על השם שלך. שם שלי? השליח, בוא נצליח. בואי נשתיע. כמה טוב שבאת בגינת הקדושה אלוהים שומר מלמעלה אז יאללה, יאללה, welcome to יהוד. welcome to יהוד. איזה כיף יעני, כמה זמן ברחתי אני סוף כל סוף בבית, כל חיי אני חם כמו פרטיזנים. תשמעי ממה שראיתי, חבר'ה פה הם לא נורמליים. תן להם את האצבע, הם יאכלו את היד כמו קניבלים. לא מתלוננים גם כשדופקים אותם, לא עושים סיפור מכל שונא קטן. לימודים צבא עובדים בשקבב, בסופר די יקר אבל שנאת חינם. שקבב? אומר לך שייק קבב. שקבב? אומר לך שייק עם קבב. שמעי הם טורפים, לוקחים לאפה, שמים בפנים חומוס, טחינה, סלטים, קבבים, אמבה, חצילים, גם משקיעים, עוטפים ואז שמים את זה בבלנדר. למה? הם שותים את זה עם קשית מתוך שקית וכולם קונים את מה שהם מוכרים, מערבבים אחד את השני שזה טעים. אין פה היגיון, רק פקחים שמחלקים דוחות. מי שעובד הכי קשה מכניס לכיס הכי פחות. שתת מצליח! כמה טוב שבאת בגינת הקדושה אלוהים שומר מלמעלה אז יאללה, יאללה, welcome to יהוד. welcome to יהוד. יופי! ישנת? אכלת? התאקלמת? מי את? הביאו לך את הקסדה שלך? נדדת? אהבת? מה קסדה? לידך? אתה משחק איתי בקקה? מה? שנים חיכינו פה לוולט עד שאתה הגעת. עצור הכל. הסתכלת לי על התחת? לא. בטוח? כן. נודע? נשבע. שמע, יש מצלמה. מצלמות. יפה. אוקיי, אז כן הסתכלתי. לא מאשימה אותך, התחת שלי זה דוס פואר. רגע, בוא שנייה נחזור לנושא של השליח. יוצא לדרך, זוז כבר, כולם פה חיכו לך, הם בדודה. תראה, זה לא שיש לך פה מקום אחר לעבוד. אנחנו מונופול. בוא ניקח מדהים, נביא לך אקסטרה לאנץ'. פה פינת תישון בפנים זה המשרד. ומה זה? כן, זה לבריחת המוחות. זה לא לעכשיו. שייק, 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 דאט, שייק, קבב. עכשיו הסתכלת. נכון. כמה טוב שבאת בגינת הקדושה אלוהים שומר מלמעלה אז יאללה, יאללה, welcome to יהוד. welcome to יהוד. איפה זאתי אחמשית? שומעת? לא עובד הווייז.
השליח, אתה משתמש בווייז? טוב מאוד שאתה משתמש בווייז, אחלה ווייז שבעולם. עזוב, זה פה ריב עתיק יומין, כל העניין הזה של הווייז, כל יהוד מפולגת על הסיפור הזה. אפילו יוצא על זה עכשיו תחקיר רציני בחדשות יהוד, היהודון. הווייז שקרן, אמר לי תפנה שמאלה, המשכתי ישר, קיצר לי בדקה וחצי. סתום את הפה, הווייז הרס את הכביש! למה? כשהיה גוגל מפס היה יותר טוב? גם לוקח אותי מכפרים, אני צריך לסמן במיוחד שאני לא רוצה לעבור לינץ'. אתם רק נגדו. לא הווייז שמעדכן אותך על מנהיג, איך ניסה שיכורים? תשמע, אנשים פה קשה להם להתקיים, אז הם רבים. על מה הם יריבו? בדרכים. תמיד יש משהו. שליח לא ייסע דרך הווייז, נכון? נכון השליח? חברים, אני אגיד לכם מה אני חושב. שכוסים אמא שכל מי שלא מאמין בווייז. שליח מלשין. יואו. שמעת מה אמר עליך? שמעת, אני לא הייתי מוותר על דבר כזה. אני לא הייתי מוותר על דבר כזה. עוד שנייה שם לך אחת, ואז עוד אחד, כמה זה יוצא, תעשה את החשבון לבד. תשפיל את המבט, סתום את הפה שאתה מדבר אליי, מי אתה בכלל? דופק עליך 1000 בוקס, אל תבדוק למי יש יותר גדול, אל תבדוק, ואני כזה קרוב לאבד את הראש. אם אתה גבר בוא לקטלה עם כל הגנג, מי שמתעסק אוכל פה בנג בנג. תעשה מה אתה מבין, יהיה מה יהיה. קום, שתוק, שב. אל תענה נה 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 נה, אל תענה נה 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 נה, אל תענה נה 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 נה, אל תענה נה נה נה. תגיב את החלב, יא ונטילטור. מה? זה דפקט, לא סיים, כיתה ט'. בוא, יא מניה. אתה לא מבין עם מי אתה מסוכסך, אני מתוסבך, אני אחד זרק לפח אייפון 16 והלך. אתה מכוער כל כך שהחלטתי לא להיות עם אמא שלך, כדי שלא יהיה לך אח. אתה עוסק בשיט, אני עוסק מורשה. יש לך פרצוף של פייסבוק בעברית וריח מהפה. חושב אתה תמיד צודק, אז תשתוק. הטמטום שלך מדבר, אז תשתוק. חושב אתה קליבר, תספור את ג'סטין ביבר, תביא לו בייביסיטר. בטח את בוא לקטלה עם כל הגנג, מי שמתעסק אוכל פה גנג בנג. תעשה מה אתה מבין, יהיה מה יהיה. יאללה קום, שתוק, שב. אל תענה נה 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 נה, אל תענה נה נה נה, רואים אתה גבר עליי. נה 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 נה, אל תענה נה נה נה, אל תענה נה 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 נה, אל תענה נה נה נה, רואים אתה גבר עליי. נה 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 נה. היי חבר'ה, מה עושים? שהם בכיסים מלא מלא, אז הם רבים מלא מלא, שכולם רבים מלא מלא, את המחירים מלא מלא. בוא, אם אתה גבר עליי. בוא, אם אתה גבר עליי. עבד קימלוך, איש חשוב מאוד, דון קורליאון, בנטלי ברמון, טיגריס בסלון, פתח את החלון ותשתין עלינו. עבד קימלוך, עבד קימלוך. בימים ההם אין מלך אין נביא, הם חפשים מושיע וזה לא אני. עבריין עם לדן לא מוריד פרופיל, אל תשאל אותי מי אני. אל תשאל. מתחמק מי אמר מרכז הימם, אל שם היסם עליי. מסתובב עם פוטין, קים ג'ון און גוצ'י משלם עליי. אומר היי לאילון ביי לבזוס, יש לי 4 ובוס. תעשו כפיים.
בוא'נה, איך עשית את זה? לא שמת לב שכולם פה ביהוד יסמנים? אתה אומר להם מה לעשות, הם לא שואלים שאלות. תבדוק אותי. אוקיי. כל מה שאני עושה אתם אומרים אמן. כל מה שאני אומר אתם אומרים אמן. תפסיקו להגיד אמן על כל מה שאני אומר ותפתחו דעות משלכם. אמן. כמו כבשים, כמו סוסים, לא רואים הצידה. כמו כבשים, כולם פלות דלידה. עבד קימלוך, איש חשוב מאוד, דון קורליאון, בנטלי באומון, טיגריס בסלון, תח אלון. מסתיב את הג'ובס, מחלק ג'ובים, הולך ברחוב זורק פקודות, שולט בחוק צולף עם שוט, אני אפילו לא חייב להם תשובות, יורד להם גונב הכל, אני גדול יותר מגנדי, אני שותים לי את החרטות עבדי גמר דיגידם, מסיימים את החודש באתי, ראיתי, לקחתי, אכלתי, זרקתי, רצחתי, חזרתי לעוד, אומר מה שבא לי, יש לי זין גדול. לא, זה ציפור בולבול אחי. כן, אני יודע, אבל קראתי לו זין. צנזר חדשות לבקרים לאחצים, עושה עם הטוק יש לי שנצים. זה בול לחדר ישיבות. תחליף לי את הביט ואת הבאסים. אז הבן של אחותי, אז נכון, אז גיסו של אחי, מכיר מישהו בעיתון? לא הבנתי את האילן יוחסים. עזוב, תקדים ראש. נעשה כתבה, ננקה לך את השם, נעשה את העסק כשר. אתה חושב כמו השיא. אוקיי. תחשוב ראש העיר. שוטרים בכיסים. הפרת אמונים. תשב לך למעלה, תמשוך בחוטים. כמו כבשים, לא רואים הצידה. כמו כבשים, כמו סוסים, כולם פלות דלידה. בשכונת האלוהים, אין מזל ואין עתיד, אין אבי זה רק אני. עבד קימלוך, בשכונת האלוהים, אין מזל ואין עתיד, אין אבי זה רק אני, רק אני. עבד קימלוך, איש חשוב מאוד, דון קורליאון. תן לו 50,000 ותרחק מהבת שלו, בסדר? יאללה, תזדנו. היי, אני השכן, אבנר 2. יש לכם פה 2 בשמות? מה? בכל מקרה, ראיתי שאתם מצלמים פה סרט שם טובבי 2. תקשיב, זה רעיון גרוע מאוד. זה אף פעם לא יוצא טוב. אוקיי. אף פעם. אוקיי, תודה. תחשוב על זה. אתה בצפייה ביקורתית. חכה, לצפייה השנייה, זה דברים שהם נפתחים. זה דברים שאתה אחרי זה... מטריקס 2, הג'וקר 2, רמבו 2, פארק היורה 2. זה סרטים ישנים, אחי, מביא לי כאילו... גברים בשחור 2. זה היה אחלה סרט. אנטמן נגד עצירה 2. זה גם הראשון לא היה טוב, תוציאו לי אותו בבקשה החוצה. קחו לי אותו מפה, נו. אתה הורס לעצמך. לא כל דבר צריך המשך. יש עוד מבקרים? יש עוד מישהו אחד. שלום. אני נשלחתי על ידי השליט של נווה מונוסון לברך אותך על האיחוד. איזה איחוד? של יהוד ונווה מונוסון, זה הולך להיות יהוד מונוסון. מעניין את הביצה. לא נראה לי שהבנת. בוא רגע, אני אסביר לך. אחרי האיחוד, ביהוד מונוסון, יהיה סניף דואר אחד. תהיה תחנת משטרה אחת. ויהיה שייק קבב אחד. שהוא יהיה תחת השליט של נווה מונוסון. אתה מבין? אנחנו לא אוהבים תחרויות. אני לא חושב שאתה מבין עם מי אתה מדבר. חמוד. אתה לא הבנת. זה או שאתה מעביר לנו את השייק קבב שלך בדרכנו, או שתהיה פה מלחמה.
תושבי יהוד. אנחנו ניצבים פה היום מול אויב שמזמן איבד צלם אנוש. חושב אלוהים לצידו וקורא מה שבא לו מבין השורות. משקר לעצמו שהוא טוב, משקר לעירו שהוא רוב. ושקוראים לסחבק לקרב, נשאר לנו רק לענות. אני לא מתכוון להגיד שחלילה הם כולם רעים, אבל הם מוזנים משקרים, מנהיגים מקריאים מילים שכתבו יועצים. אני מודה גם אני, אבל אין לנו דרך אחרת. כל התחומים אנחנו שכונה, תכנוני ערים, כבישים, אבל מלחמות עושים פה כמו שצריך נשמה. באים בתחילה ללה, יורים בהם פה פה פה. שכנים חכמים לא היו מתעסקים, אנחנו קצת טרללה. על מי אתה חושב שאתה? על מי אתה חושב שאתה בא? באמריקה וואו וואו ווסט. אצלנו זה הוואו וואו וואו. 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 גם אם אעבור במים הבא בכל שביל שאבחר לא יוכלו לראות עליי פחד. גם אם אעבור במים הבא. אתם יודעים? כשראיתי את סבתא שלי בפעם האחרונה, זה היה בחתונה. היא עמדה מחוץ לרחבה, הסתכלה על הצבא שהיא בנתה. אני חושב שהיא הייתה גאה על כל מה שהיא יצרה אחרי כל מה שהיא עברה. אחרי שהיא עזבה הכל במרוקו ועלתה לבד לארץ חדשה. קיצור, היא באה פתאום, נותנת לי פרח אדום, כנראה שחילקו שם. הייתי בשוק, כאילו, לא הייתי בטוח שאני בכלל חשוב לה. אוי למען אחד, אם היא לא דיברה עברית, היא בחיים לא קראה לי בשם הפרטי, התרגשתי, כאילו, אתם מבינים? למה הפרח הזה דווקא לי? פתאום בן דוד שלי תופס לי את היד ומושך אותי לרחבה. רכבת לילה לקהיר התנגנה, הפרח נפל לרצפה, הסתכלתי עליו ולקחתי את הזמן והוא נרמס לי מול העיניים, אני לא הגנתי עליו. לפעמים צריך לעצור ולפעול בזמן, כן הרגע הגיע, מבטים מהשכנים, כדורים עפים כבר לא כאלה חלשים. כן הרגע הגיע, הנה אנשים שופטים, לא אנחנו לא עוזבים, אנחנו באים בתחילה ללה, יורים בהם פה פה פה. משיגנה, שיגנה, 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 אנחנו קצת רללה. על מי אתה חושב שאתה? על מי אתה חושב שאתה בא? באמריקה וואו וואו ווסט. אצלנו זה הוואו וואו וואו. אצלנו זה הוואו וואו וואו. אצלנו זה הוואו וואו וואו. לפעמים זה קצת וואו וואו וואו. אבל בדרך כלל זה וואו וואו וואו. גם אם אעבור במים הבא בכל שביל שאבחר לא יכלו לראות עליי פחד. גם אם אעבור במים הבא. זהו זה וואו וואו וואו. מי מפחד פה מהחושך? אתם לא לבד. מי יגע לנו בחופש? כולם אגרוף אחד. אל תשכחו מה שעברנו עד שהגענו לכאן, כיפה אחת מברזל ואחת מבד. מי מפחד פה מהחושך? אתם לא לבד. מי יגע לנו בחופש? כולם אגרוף אחד. אל תשכחו מה שעברנו עד שהגענו לכאן, שביל עפר ושביל של היווי, כולנו עיר אחת, עיר אחת, עיר אחת. ארבע באים ויוצאים וחושבים שהכל שלנו. יש מכות נשמה לא אני, זה אתה תקבל. עיר אחת, זה אתה תקבל. עבד קימלוך, איש חשוב מאוד, דון קורליאון, בנטלי ברמון, טיגריס בסלון, תח תח על